שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד דרך האינטרנט עם מורים פרטיים. אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו בסוף הסרטון, לראות מדריכים נוספים, טיפים, טריקים ואולי ללמוד גם מהבית בהדרכה פרטית ואישית. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה לבצע כמה אפקטים על תמונות. לדוגמה, אני רוצה בעצם להראות לכם איך אני חותך מספר תמונות באותו גודל ממש בשניות. שיטה א', אני בא, אני עושה איזשהו עיגול מעל התמונה הזאת, ולאחר מכן אני מבצע פה מסק. יש לכם אייקון שלישי בחלון הלארז למטה, מסק, פשוט רק תלחצו עליו וזה יבצע לכם את החיתוך. אז אנחנו בעצם עשינו חיתוך על תמונה אחת. אני רוצה את החיתוך הזה שביצעתי להשליך אותו על כל התמונות. מה שאתם באמת צריכים לדאוג שהמסכה תהיה פיזית מעל כל התמונות, ולא שתמונה אחת תהיה פה ותמונה אחת תהיה שם. כולם יהיו ממש מתחת למסכה הראשונה שיצרתי. לאחר מכן אני אבוא ללייר הראשון שלי, לחץ על Alt במקלדת, וישכפל את זה במשיכה על הלייר. Alt במשיכה. מה שאנחנו בעצם רואים כאן, שהוא בעצם העתיק את עצמו לכל התמונות. מה שקרה כאן כרגע, כל התמונות קיבלו את אותו החיתוך. אנחנו יכולים לראות את זה. בואו נעשינו איזשהו עוד משהו חמוד ויפה. נעשה אפקט אחד על תמונה, ואז נשליך את האפקט הזה על כל התמונות שיצרתי. הדבר הזה יותר מתאים למתקדמים, מינוס, וזה אפקטים שהולכים מאוד בעיצוב אלבום דיגיטלי, עיצוב גרפי ומיליון דוגמאות נוספות. אז בואו נתחיל אחר שדיברתי. עומד על השכבה הראשונה, זאתי. בא ל-FX, זה אייקון השני שלכם ב-Layers למטה בצד שמאל, ויעשה לו Drop Shadow, יבוא לכאן טיפה, ייתן לו הצללה, אפשר לשחק עם החלון הזה, Stroke, קו מתאר, ניתן לו פה טיפה את האובי שלו, כאן אני יכול לבחור לו כאן איזשהו צבע, יאשר את החלון, יגיד לו כאן אוקיי, ואוקיי. מה שראינו, הוא ביצע את האפקט הזה על התמונה הזאת. את אותו אפקט בדיוק עם אותם פרמטרים, אני אשליך את זה על כל התמונות האלה בדקה. חצי דקה אפילו. איך אני עושה את זה? עומד על המילה אפקט, לוחץ Alt ושוב פעם משכפל את זה על ה-Layer. פשוט תזרקו את זה, לא משנה איפה ישר הוא ישכפל לכם. שוב פעם אפקט, אפקט, Alt ולגרור. אפקט, Alt ולגרור. ובעצם ככה אנחנו ביצענו את כל האפקט הזה. עוד משהו מגניב שבעצם נבצע, אנחנו בעצם ניקח את התמונות האלה, ונלמד עכשיו איך אני בעצם יוצר אקשן על תמונה אחת. כלומר, אתם לא מוצא חן בעיניכם הדבר שעשיתם, אתם רוצים ליצור אקשן, שהוא בעצם יבצע הקטנה על תמונה אחת, ובהקלקה יעבור את זה על כולם. איך אני עושה את זה? יש לי כאן חלון של Windows ו-Actions. מה שאני עושה פה, אני בעצם יוצר לי כאן אקשן חדש. אני לוחץ כאן על ה-New Action, ואני קורא לזה נגיד הקטנה, בוא נעביר את זה לעברית, הקטנה, ואני אומר לו כאן Record. לאחר מכן אני הולך ל-Edit, Free Transform או הקיצור Ctrl-T, אני אקטין את זה קצת, יאשר את זה ב-Enter, ופה באייקון הראשון שלכם בחלון האקשן, אתם פשוט סוגרים את זה. מה שנוצר לנו כאן זה הקלטה של האזור הזה. בואו נשלח את זה עכשיו על מה שעשינו קודם. עומדים על התמונה, לוחצים על המילה הקטנה ופליי. על התמונה ופליי. על התמונה, הקטנה ופליי. ככה בעצם הוא מעביר את כל ההגדרות של הקטנה בפרופורציות על כל התמונות. תוכלו לצפות בסרטונים נוספים שלנו באתר, בקטגוריה של מדריכים, טיפים, טריקים, ואולי גם ללמוד מהבית בהדרכה אישית אחד על אחד אונליין. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות.